המלחמה, החלטנו חברי ואני להתחתן. ואז באופן קטגורי הודעתי לבעלי שאני ילדים לא אלד לעולם מושחת שכזה. היטלר רצה להשמיד את העם היהודי ואת עוזרת לו. להפך, אנחנו צריכים ללדת הרבה ילדים, כדי שעם ישראל יחיה ויתרבה. שמעתי אותו וחשבתי שיש היגיון בדבריו. אז אחרי שהתינוק נולד, שהוא היה הראשון, ראינו בו את התחייה של עם ישראל כתחיית המתים, תינוק יהודי ראשון. והוא לא רק היה תינוק שלי, הוא היה של כולם. כל אחד התנחם בו וקראנו לו מנחם. באותו מחנה שקרוי לינדנפלס, אין אודנוולד, זה היה כפר נופש גרמני, שמטעם אונר"א הלאימו את המלונות ושיכנו בו את דמויות הילדים. והיו ילדים יתומים שנשארו, שאספנו אותם בכל מיני מדריכים, ממנזרים, מיערות, מגויים. היו כמה מאות ילדים. אני עבדתי והייתי ממונה על מחסן ההלבשה וההנהלה. כל ילד היה בא והייתי מודדת לו מתאימה לפי גודלו, לפי מידתו. שלחו לנו שליחים מישראל, שילמדו עברית, שיכינו לעליית הילדים, שילמדו אותם ציונות. קיבלנו מהג'וינט אגדות, וכדת וכדין ניהלנו סדר פסח. והעיקר העיקרים זה היה ההכנה לישראל, וזה קירב אותם. אני, שעברתי את הגיהנום הזה וראיתי מה שקרה לבני משפחתי בלבד, 86 נפשות מצד אבא ואמא. ופסק דין מוות היה בכיסי במשך כל הזמן. ולחלום אז אפילו לא הייתי מעיזה שאני אוותר בחיים ואני אזכה למדינת ישראל עצמאית, ש2000 שנות דורות חלמו ולא זכו. ואני אזכה לילדים, נכדים וגם לנינה. תעלה המשואה. משמע יבוא לדום, משמע דום.